פעילות בילוש, משרד בילוש, תחנה מודיעין של תחנת מגדל העמק, שת"פ יס"מ עמקים, מג"ב, החטיבה לבד"ד, בהמשך לפרשיית סחר ואמל"ח ממושכת, שת"פ יל"ב עמקים, בוצע חיפוש בזרזיר בשכונת מזרים, נכנסנו לבית, בתוך הבית נתפס 8 אקדחים של גלוק. משטרת ישראל והמחוז הצפוני ממשיכים באינטנסיביות למגר את הפשיעה ולדאוג לביטחון הציבור.